וברכה לכולכם, ערב שבת שלום. אדם בא לעולם והוא סבור שהוא חי את חייו הפרטיים ועושה בשלו ועושה כרצונו, וזה כבר נאמר פרשת תאזינו כי יתהלך איש בשירות ליבו ויאמר כן שלום יהיה לי. אבל באמת השאלה למה אנחנו כאן, מה אני צריך לעשות כאן, והשאלה נוגעת גם לדברים מסוימים שאנחנו עוסקים בהם, שזה תפילה, מדיטציה, התקשרות, לאן ולמי. התשובה היא מה שאמרנו באמת רבינו הבעל שם טוב, שהתפילה היא בעצם מדיטציה. רוב האנשים מתפללים כי הם רוצים לקבל משהו. בורא עולם, תן לי בית, תן לי דירה, תן לי אישה, תן לי מכונית, תן לי הצלחה, תן לי כספים. אבל מהות התפילה הפנימית יותר, לא שזה לא נכון, אבל מהות התפילה הפנימית יותר זה הקשר עם בורא עולם. וכך אומר הבעל שם טוב, שאני חוזר לתפילה פעמים רבות במשך החיים, במשך כל יום, נהפכת להיות בעצם כמו מדיטציה. ומטרתה בעצם זה התקשרות עם בורא עולם. כלומר, שהמוח שלי, המחשבה של הנשמה שלי, בתוך הגוף שלי שהוא מצומצם, פונה ומתחבר עם האין סוף ברוך הוא, אין סוף בזמן, אין סוף במקום, ואני יכול לאפשר לבורא עולם לעבוד דרכי. וכל אדם שזה נפלא ביותר ופשוט נס שלא מובן, הוא עולם ומלואו מעל הטבע. והכוח המרכזי של האדם זה להתקשר עם בורא עולם, לתת לבורא עולם לעבוד דרכו בדרך המאוד מיוחדת שבה בורא עולם ברא אותן. וכולנו בנים אתם לשם אלוקיכם, כולנו בעצם בנים, בנות לבורא עולם. יש לנו ייחודיות, דרך מאוד מיוחדת בעבודת הבורא שלנו. יש לנו דרך מיוחדת שאיתה אנחנו יכולים להעפיל ולהגיע לפסגת החיים שלנו. אז המטרה הראשונה היא בעצם להבין איך אני מתקשר עם בורא עולם. בנוסף לזה, מה הכוחות המיוחדים שיש בי שבורא עולם נסך בי, מה הוא רוצה ממני. במקום לחיות כמו 95% מן העולם שעובדים עבור אותם יחידים שחיים את חלומותיהם ואת החזון שלהם, תהי ותהיה אתה זה שחי את חלומו, שעושה עבור עצמו גם כרגע, אם המצב הוא קשה, כמה שעות ביום, בלילה, להשקיע בעצמכם, ולהוציא מכם את הטוב שבכם. בורא עולם הוא אין סוף. לא קשה לו בכלל להוציא מיליארדים של כוכבים, כל אחד ייחודי. אז מה כל כך קשה להבין שאתה ואת מאוד מאוד ייחודיים? מה הייחודיות? מה המתנה שבורא עולם נסך בכם? איך תוציאו את זה מתוך עצמכם? כאן ועכשיו, בגלגול הזה לא לחכות, כי אין מחר. יש כאן ועכשיו, וכאן ועכשיו זה ה-joie de vivre, זה השמחת חיים, זה התשוקת חיים, שלווה אותנו, כמו שאומר רבנו בחיי, כשאנחנו נמצא את מה אנחנו כאן בשבילו, נוכל, זה מתוך נטיית הנשמה, נוכל באמת לעבוד ולעשות ולשרת את הבורא, את הבריאה, את הזולת ואת עצמנו ברמה הכי הכי גבוהה. מי שמתקשה בזה, כמובן שזה קשה למצוא, מוזמן להתקשר איתי דרך האימייל שלי שמובא על המסך, גיל טבעון באנגלית, שטודל@gmail.com. כולכם ערב שבת שלום ומבורך.